דני, טוב זה פסה. אפילו שמשון אמר שהרע זה הטוב החדש. מי זוכר בכלל את הטובים? אוקיי, בסדר, מה הנקודה? כי אני צריך להתיר חותם של רוע. מותק שלי, אבל אין בך רוע. אתה 1.60 מטר. 1.62 מטר של צור. חני, אין לי ברירה. שקד ילך לשירותים. חני, אני צריך להרוג מישהו. תגיד, אתה השתגעת. למה לא? זה לא יעזור. אם זה לא מישהו מפורסם, זה לא מעניין אף אחד. אתה חייב להרוג מישהו מפורסם. כמו ההוא, איך קוראים לו? זה שירו בו בכיכר רבין. לא עולה לי. anyway, זה חייב להיות מישהו מפורסם. חני. גם את חושבת על בוכריס? אתה נורמלי. אתה רוצה להרוג את ראש עיריית יבנה? למה לא? הוא עוד לא השאיר לנו את הפרגולה.